חדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע נייחד את המהדורה לסוגיית הדיור בישראל. למי אכפת? קיבלו צו לפנות את הבית. כך נראית דירתה של רחל לוי מיבנה רגע לאחר שפונתה ממנה. בלוקים מוטמים את החלונות, שומר שמונע את הכניסה ושכנים המומים מבחוץ. לטענת המפנה, חברת עמידר, הכל חוקי ועל פי הנהלים. עמידר פועלת על פי צו בית משפט, לא על פי החלטה של איזה פקיד במשרד עמידר שהחליט לפנות אותה. האישה לא זכאית לדירה. זה לא אנחנו קובעים את הקריטריונים ולא אנחנו קובעים את הזכאות. משרד השיקום קובע אותם. עקרו אותי מהבית, עקרו אותי מהשורשים, אספו את כל החפצים שלי, את הזיכרונות שלי. אני פה משנת 67, אני גדלתי פה. מה שיש לי פה זה כל החיים שלי. אני אומרת שבן אדם... הבית בעצם זה לא רק קורה, זה משהו שאתה מפתח בו זהות, מפתח אישיות, שורשים, חיים, זיכרונות, אמי נפטרה פה. אני לא מכירה משהו אחר חוץ מהבית הזה. רחל התגוררה עם אמא, אשר שכרה את הדירה מהעמידר במסגרת זכאותה לדיור ציבורי. כשהאם נפטרה, קיוותה רחל להישאר בבית על תקן דייר מוגן ממשיך. אך משרד השיקון קבע שהיא אינה עומדת בקריטריונים, מכיוון שיש לה בעלות חלקית על דירה אחרת. על פי עורכת הדין יהודית אילני מהוועדה העממית להגנה על הזכות לדיור, הדירה האחרת נרשמה על שם רחל מסיבה טכנית בלבד, והיא אינה ברת מימוש. זה נרשם על שמה אך ובלבד, כדי שהיא יכולה לשמור בתור אפוטרופסית של הילדים הקטינים שלה באותם שנים, על הזכויות שלהן בבית הזה. גם רחל לא הייתה יכולה באותם שנים לגור בבית הזה, למכור אותו, לעשות בו משהו, להזכיר אותו, כי אין לה שום זכויות. זה זכויות של הילדים שלה, על הירושה של סבא שלהם. המאבק המשפטי בין סוללת עורכי הדין של עמידר לעורך הדין מטעם הלשכה לסיוע משפטי שעזר לרחל, הסתיים בכך שבית המשפט קיבל את טענת עמידר ואישר את צו הפינוי כבר בשנת 2008. ניסיון הפינוי הקודם ב-2008 נכשל, ובמשך כמעט 4 שנים הצליחה רחל לעכב את מימוש הצו בעזרת פעילים חברתיים ולחץ ציבורי על עמידר. כאמור, בשבוע שעבר הפתיעו השוטרים את רחל מוקדם בבוקר, ותוך דקות ספורות פינו אותה ואת חפציה מהבניין. אני מבין את הסיפור האנושי וכל זה, אבל יש קריטריונים. יש קריטריונים. יש אנשים עם משפחות מרובות ילדים, נכים, חולים, שיש להם תעודת זכאות, שמשרד השיקון קובע את הקריטריונים לזכאות האלה. מה תגידי על מישהו שממתין ברשימת המתנה ביבנה, עם אם חד-הורית, עם 6 ילדים? ויש מקרים כאלה. 24 שעות אחרי שרחל פונתה, הגיעו לדירה נציגי עמידר עם זוג אזרחים שנמצאים ברשימת המתנה לדירת עמידר, כדי לבחון האם הדירה יכולה להתאים להם. דרך אגב, הביאו כבר זוג מסכנים אתיופים. הם רוצים ליצור מלחמה. הביאו אותם, מה הם מאיימים עליה? כאילו אם לא תקבלי את הבית, לא ניתן לך בית. אין כזאת שיטה להוציא ולהכלס אחר. אתם תבנו דירות, תעשו את מה שאתם צריכים, שהמדינה תעשה את מה שהיא צריכה. רשימת ההמתנה אותה הזכיר דובר עמידר, היא תוצאה ישירה של הפסקת הבנייה לדיור ציבורי מאז שנות ה-90. בגלל שהפסיקו לבנות, כאשר במקביל האוכלוסייה גדלה והלכה, נוצר מחסור מחריד בדיור ציבורי, מחסור נוראי. זה יוצר מצב שעשרות אלפי משפחות ממתינות בתור לקבלת דירה. מדובר פה במדיניות מוגדרת, ניאו-ליברלית, מזעזעת, חוסר אחריות חברתית, שבעיניי זה פשע כלפי האנשים. אני תמיד אומרת, וואלה, כלכלן אחד שיבוא יעשה לי איזה... לא יודע, תיתן לי איזה שיטה שאני אוכל לשרוד. אני בקושי שורדת ממלא. אז מה מדינת ישראל אומרת לי? אוקיי, כפרה, את לא שורדת? בואי נגמור אותך לגמרי שלא תרים את הראש יותר. אני לא זקוקה לרחמים. אני לא זקוקה לרחמים. אני צריכה היגיון, שפיות, איזושהי שפיות חברתית שתסתכל לנו בעיניים ותגיד, ריבונו של עולם, שצריך למצוא לאנשים האלה פתרון. לא ייתכן שאנחנו נחיה מ-2,000 שקל ונזכור דירה ב-4,000 שקל. לא ייתכן כזה דבר. יום לאחר הפינוי, הוצא נגד רחל צו הרחקה של 300 מטרים מביתה למשך 15 יום, כי לטענת המשטרה, היא הפריעה לנציגי עמידר להציג את הדירה לדיירים חדשים. מה תעשו אם יגידו לכם ללכת? בסוף, הם יבואו משטרה וזה, יזרקו אותנו לכביש, מה נעשה? אין לנו ביד שום דבר. הסוף מבחינת אל אסומרין ומשפחתו עלול להגיע ב-8 בינואר.
כאשר בית המשפט יכריע האם לפנות את המשפחה מביתה. כשבעל הבית המקורי, מוסא סומרי, נפטר, מדינת ישראל החליטה להפקיע את הבית בהתאם לחוק נכסי נפקדים. על פי אותו חוק, אם בן אדם באמת נפקד, זאת אומרת פלסטיני שנמצא מחוץ לישראל, באחת מהמדינות הערביות השכנות, אז המדינה מפקיעה בעצם את הבעלות, היא לוקחת לעצמה את הבעלות, והיא אומרת, אני מעבירה את זה לאפוטרופוס, כדי שהאפוטרופוס הזה ישמור על נכסי הנפקדים עד בעצם לפתרון מדיני. אבל האפוטרופוס הכללי ממשרד המשפטים לא המתין לפתרון המדיני, אלא ביצע עסקת נדלן דרך רשות הפיתוח. במסגרת העסקה, 8 נכסים בסילואן, כולל בית משפחת סומרין, הועברו לידי חברה בשם אימנוטה, חברה בבעלות מלאה של הקרן הקיימת לישראל. אימנוטה באה לרשות הפיתוח ואמרה לה, בוא נעשה עכשיו עסקת חליפין. אנחנו ניתן לך, רשות הפיתוח, קרקע בכפר קרע במשולש, ואת תתני לנו את הקרקע והבית של משפחת סומרין. העסקה יצאה לפועל. משפחת סומרין ניסתה להוכיח את בעלותה בבית המשפט, אך הוא דחה את תביעת הבעלות. והמשפחה בטענה בהתחלה שאותו מוסא, הבעלים המקורי, הוא בכלל לא נפקד, משום שהוא חי בישראל, הייתה לו תעודת זהות ישראלית, הוא גם נפטר בישראל. מיד אחרי דחיית תביעת הבעלות הוקשה התביעה של הימנותה שאומרת, אני הבעלים ואני מבקש שתצאו מהנכס ותשלמו לי גם דמי שימוש בגין השימוש שלכם בנכס. עם חוב בלתי נתפס של 2 מיליון שקלים וצו פינוי שמאיים לפנות אותה מביתה, המשפחה יצאה למלחמה בזירה הציבורית כדי לנסות לשנות את גורלה. אלא הם מגיעים וגם כן מפקיעים את הקרקע, ומפקיעים את הקרקע לא לטובת התושבים, אלא... נראה שהמלחמה של המשפחה היא לא רק על גורלם הפרטי, אלא על גורלם של תושבי סילואן ועל יהוד מזרח ירושלים על ידי מתנחלים. הבעיה שלנו עם המתנחלים שמגיעים פה, שהם אג'נדה פוליטית לאהד את השכונה. אג'נדה של איהוד השכונה, לא רק להשתלט על הבית, אלא להשתלט על הבית הזה וגם הבית שלפניו ולפנות עוד משפחות. בעזרת תנועת סולידריות וארגון רבנים למען זכויות אדם, אורגנו סיורים והפגנות ומכתבי מחאה נשלחו לקרן הקיימת לישראל. הלחץ הציבורי עבד, והקרן הקיימת לישראל הודיע כי תעכב לבינתיים את ביצוע הפינוי. מאוחר יותר החליט בית המשפט להקפיא את הצו. לאללה, זה עדיין לא מספיק כדי לישון בשקט. זה לא נגמר, כאילו, זה... דחו את זה, אבל אנחנו לא יודעים מה יקרה. בשנותיה הראשונות ראתה המדינה את הזכות לדיור כדבר בסיסי שמחובתה לדאוג לו עבור אזרחיה. באמצעות חברות שהקימה, כמו חלמיש ועמידר, דאגה המדינה ליצירת הדיור הציבורי, המהווה רשת ביטחון אחרונה עבור אלו אשר ידם אינה משגת. לפני בערך 50 שנה, רבים גרו בדיור ציבורי. זאת אומרת, דיור ציבורי כמעט כל אחת היה יכול לקבל. בעשורים האחרונים, הממשלה החליטה לצמצם את מעורבותה בשוק הדיור, ומאז 1980 הפסיקה לבנות דירות ציבוריות חדשות. בגלל שהפסיקו לבנות, כאשר במקביל האוכלוסייה גדלה והלכה, נוצר מחסור מחריד בדיור ציבורי, מחסור נוראי. זה יוצר מצב שעשרות אלפי משפחות ממתינות בתור לקבלת דירה. נכון להיום, יש 115,000 זכאים שאושרו על ידי משרד השיכון. אך בפועל קיימות רק 75,000 דירות מיועדות, כלומר 40,000 זכאים נמצאים ברשימת המתנה, ומועד קבלת הדירה עבורם אינו ידוע ויכול להימשך אפילו 6 שנים. לא לפינויים, בבתינו נשארים! המחסור בדיור ציבורי הביא לשתי תופעות. האחת, הקשחת תנאים כדי להקטין את מספר הזכאים החדשים, והשנייה, שלילת זכאות מדיירים כדי לפנות דירות לזכאים החדשים. המקרה של וואפה אבו שמיס, תושבת יפו, הוא דוגמה להקשחת תנאי הזכאות. אמרו לי, מתי תביא ילד, את תקבלי דירה. אני הבאתי ילד שלישי אחרי 10 שנים, אז אמרו לי, וואפה, תחכי בתור. מה לחכות בתור? מתי אני אקבל דירה? אמרו לי, אנחנו לא יודעים, שנה, שנתיים, שלוש. אמרתי להם, אבל עוד 5 שנים אני לא יהיה זכאי. אמרו לו, לא יודעים מה יקרה. עוד 5 שנים, אולי יהיה לך דירה, אולי לא יהיה לך דירה. רחל לוי, תושבת יבנה, היא דוגמה לשלילת זכאות מזכאים שמתגוררים כבר בדיור הציבורי. זכאותה כדיירת ממשיכה נשללה לאחר שאימה נפטרה. היא הוצאה מביתה בו התגוררה כל חייה כדי שמשפחה אחרת תיכנס אליו. אתה בפנים? אוקיי, לא בא לך לצאת? טוב, אז אני אדאג שאתה תצא. הם
רוצים את הבית, יש להם הרבה ממתינים, וכואב ליבי איתם עם כל הממתינים עשרות שנים, אוקיי? הם מוציאים אותי, מכניסים אחד אחר. מה איתי? ולי יש פתרון? לי אין פתרון. שהדרך לפינוי שלהם זה רק אם באמת קלו כל הקיצים, בדרך כלל זה נסגר בצורה ש... שגם המסכנים ביותר נמצא בדרך להשאיר אותו. אך דפי הפייסבוק מראים מציאות שונה. קריאות למתנדבים שיבואו לסייע במניעת פינוי דיירים מהדיור הציבורי אינן כה נדירות. איציק מנשה, תושב גבעת שמואל, נמצא תחת איום פינוי מביתו. בגלל סעיף טכני, מתעקשת חברת עמידר שהוא אינו יכול להמשיך להתגורר בבית אמו כדייר ממשיך. אנחנו האזרח הקטן, בגלל שלפעמים אין לנו אפשרות כלכלית לממן עורכי דין מהשורה הראשונה, אנחנו יוצאים הנפגעים הראשונים בעצם, כי אנחנו עובדים מול קרישים. בהיעדר פתרון אחר, איציק עומד בפני אפשרות שהוא ומשפחתו יגיעו אל הרחוב. אנחנו לא יכולים לחשוב על זה אפילו, שהילד שלנו ילך לרחוב. להכין אותו, אני לא יודע אם אפשר להכין ילד בן 3 לדבר כזה, שמישהו הולך לזרוק אותו לרחוב. הזכות לדיור אינה מעוגנת בחקיקה בישראל. המדינה, שעם הקמתה דאגה לקורת גג עבור תושביה, הסירה את אחריותה מכך. גם הארגונים החברתיים, שבאופן מסורתי דאגו לחיזוק המנגנון של הדיור הציבורי, מתרחקים ממנו ומצאו לו חלופה בדמות דיור בר השגה, פתרון שנשען על הכלכלה החופשית ומתאים בעיקר למעמד הביניים. אלה אשר מתגוררים בדיור ציבורי וממתינים בתור לדירה, נשארים מאחור, בזמן שהפער בינם לבין אלו שיש להם הולך וגדל.